היי, של עכשיו, בדודה שלי עושה לי צמות בכל הסרט, זה הולך פושלוק. צמות בכל הסרט יש לי בזה. ותקשיבו, אני מראה להם את כל הדברים שלך, סבבה? יש לה כאלה לשיער ששמים אותם פה, כל מיני צבעים, יש לה גומיות, מסתבר. מה זה? זה כאלה, לא, מה זה? חוטים לצמות תורש. אוקיי. יש לה כאלה צדפים ששמים על השיער. יש לה כאלה, וזה הפיזי כאלה. יש לה כאלה. היום זה לא יום המנכ"ל. ויש לה כאלה, אבל רק באפור. ובקיצור יש לה את כל הדברים. יש לה גם... מה זה?